בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. <עוד> נשיא רומניה, קלאוס יוחניס, השתתף ב-23 בינואר, יחד עם עשרות מנהיגים מהעולם. בהזמנת נשיא מדינת ישראל ראובן ריבלין בפורום השואה הבינלאומי החמישי. הכנס מתקיים בירושלים לציון יום השנה ה-75 לשחרור המחנה אושוויץ בירקנאו ויום הבינלאומי לזיכרון השואה. האירוע, שהתקיים תחת הכותרת "זוכרים את השואה נלחמים באנטישמיות", מאורגן על ידי פורום השואה הבינלאומי בשיתוף עם יד ושם ובחסות נשיא מדינת ישראל, שר החוץ ישראל כץ, נשיא יד ושם, אבנר שלו ונשיא פורום השואה הבינלאומי, משה קנטור, הדגישו את חשיבות האירוע ואת הצורך הדחוף להילחם באנטישמיות ובהכחשת השואה. נשיא צרפת, עמנואל מקרון, נשיא גרמניה, פרנק ולטר שטיינמר, נשיא איטליה, סרג'ו מטרלה, נשיא אוסטריה, אלכסנדר ואן בלן, נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, הם בין הראשונים שאישרו את השתתפותם באירוע. הפורום הבינלאומי בירושלים מתכנס על רקע הגברת האנטישמיות באיחוד האירופה, כך מסר הכתב של רדיו רומניה בישראל, דרגוש צ'וקרלן. תיירים ישראלים שביקרו ברומניה בשנת 2019 נותרים במקום השני ברשימת התיירות הנכנסת לרומניה. 213,800 ישראלים הגיעו לרומניה ב 11 חודשים הראשונים של שנת 2019, על פי המכון הלאומי לסטטיסטיקה, אינסה. מרבית כניסתם של תיירים הזרים ‫שהתאכסנו בבתי המלון ברומניה הגיעו מגרמניה, כ-282,000, ישראל כ-213,000, איטליה כ-207,000, ארצות הברית, 155,000, הונגריה, 149,000, צרפת, 146,000 ובריטניה, 131,000. מעל 12.4 מיליון תיירים הגיעו בתקופה שהוזכרה ליחידות הלינה ברומניה, גידול של 3.7% בהשוואה לשנת 2018. תיירים המקומיים היוו כמעט 80% מכלל התיירים, בעוד שהתיירים הזרים היוו 20%. כמעט 75% מהתיירים הזרים הגיעו מאירופה, רובם הגדול ממדינות האיחוד. משך השהות הממוצע היה 2.3 ימים לתיירים רומניים ויומיים לתיירים הזרים. מרבית התיירים ביקרו בבוקרסט, בחופי הים השחור, בברשור ובאתרי הערים, באזור העמק פרחובה שבדרום דרום רומניה, מחוז קלוז' שבצפון מערב רומניה ובמחוז מורש שבמרכז רומניה. בחמישי בינואר 2020 בקולנוע לב בתל אביב, מכון התרבות הרומני בתל אביב, אי צ'רא, הקרין הסרט נלסון. את הסרט שהופק בשנת 2019 ביים לודי בייקן. בתפקיד הראשי, השחקנים פאול דיאקונסקו, ג'וליה לוי בויקן וכריסטיאן בלינט. הסרט מבוסס על סיפורו של החייל הישראלי אליהו ב' של הימים נקרא טוני נלסון. במהלך הפוגרום בבוקרשט, בינואר 1941, אליהו היה בן עשר. הוא היה עד לרצח אביו בידי שכן, קצין במשמר הברזל, קבוצה פאשיסטית ברומניה אחראית על ביצוע אותו הפוגרום. הילד שרד את השנים הקשות של רדיפות היהודים והצליח לעלות לישראל בשנת 1951. פיטר ורטהיימר, מוזיקאי יהודי ידוע מרומניה, נפטר ב-6 בינואר 2020 בגיל 72. אישיות תרבותית וחברה בולטת בקהילה יוצאי רומניה, ורטהיימר נולד בסת מהרה שבצפון רומניה וגדל בתמישוארה במערב רומניה. שם הוא החל את לימודי המוזיקה שסיים בקונסרבטוריון בבוקרסט. הוא היה נגן ג'אז, מוזיקה קלאסית וקלזמר. הוא ניגם בסקסופון, קלרינט וחליל. הוא עלה לארץ ב-1977, שם שק כסולן ועם תסמורת הפילהרמונית הישראלית בתל אביב ועם התסמורת הקאמרית הישראלית בירושלים. הוא השתתף בתוכניות טלוויזיה למוזיקת ילדים, שיתף פעולה עם מוזיקאים ישראלים חשובים במהלך הקריירה שלו. יהיה זכרו ברוך. אילת מתקיימת בין התארכים 16 עד 19 בינואר 2020 מהמהדורה ה-15 של הפסטיבל המוזיקה רומניאדה. אומנים מפורסמים של מוזיקה כלילה ופופולרית מרומניה מוזמנים להשתתף, בהם קורינה קירייק, פואגו, מרינה ררש בורלה, גאורגיה רוטארו ומיכאי טאקה.